למשפחת בולטון היקרה, יוסף חיים, ורעייתו ברכה. אתם עושים חסד, אתם אנשי חסד, כל המהות שלכם חסד. אתם עושים בשביל אחרים בלי סוף, ומזכי הרבים כפשוטו. הייתי אצלכם שבת, פרשת וירא, תשפ"ב, שזה אחרי שבת הרביעית או חמישית שהייתי אצלכם, שבת אבות. אתם פשוט לוקחים את האבות עם הילדים עם צרכים מיוחדים, נותנים להם, מפנקים אותם, נותנים להם את הנשמה, מאגדים סיפור לסיפור, אבא ומשפחה, ואתם גורמים שבשבת אחת, בסופה שאחד, החל מיום חמישי, שישי, שבת, אנחנו שוכחים איפה אנחנו נמצאים, ונותנים לנו חיות, כוח ותענוג להמשך החיים, ולהמשך הדרך וההתמודדות. ואתה יוסף חיים, באופן, בנימה אישית, דמות להערצה והשראה. את הניסיון שלך, את הקשיים שלך, הפכת להזדמנות. ואת ההזדמנות הזאת הפכת לשליחות. על השבת הזאת, האוכל הטעים, הפינוקים של ברכה, האירוח ברמה, הכל כולל VIP, הכל מהכל. אין דברים כאלה. זה רק אצלכם. משפחת בולטון, הכנסת אורחים, תודה רבה לכם.